היי, שלום לכולם. ברוכים הבאים לסדרת הסרטונים שלנו בנושא של גמילה מחיתולים. לי קוראים לריסה גינת ואני מגיעה מבית חיתולס, כל תינוק יודע. עד כה השלב הראשון לתהליך הגמילה מחיתולים היה שלב ההכנה. השלב השני לתהליך הגמילה מחיתולים היה שלב החזרת המודעות. וכעת הילד שלנו למעשה מודע לצורך להתפנות. אז מה השלב הבא? למעשה השלב הבא הוא מעורבות של הגן בתהליך הגמילה. אני ממליצה שעיקר התהליך, אם לא כולו, ייעשה בעיקר בבית. אתם רוצים לתת לילד תחושת ביטחון ואת הכן שלו במהלך תהליך הגמילה, שהינו תהליך אינטימי בסופו של דבר. אתם רוצים להיות בשליטה על מה שקורה בתהליך ועל כל מה שקשור בו. לכן, את עיקר התהליך אני ממליצה לעשות קודם כל בבית. לאחר מכן, שהילד במידה מסוימת של מודעות, ניתן לערב את הגן. כמובן שאפשר לספר לגן עוד קודם לכן שאתם מתחילים בתהליך ולשתף אותם בגישה שלכם ובשלבים שלכם. ולאחר שהילד הגיע למודעות, ניתן ממש להביא את הילד ללא החיתול לגן. ואז איך עושים את זה? בחרו איש צוות, מישהו שנראה לכם מתאים, מישהו שהילד מתחבר אליו פחות או יותר, והפגישו אותו עם הילד באותו בוקר. אמרו לילדכם שכעת הוא ללא החיתול בגן, ואם יש לו פיפי שיבקש מאותו איש צוות לעזור לו להתפנות. ומאותו איש צוות בקשו ממנו שבמידה והוא רואה שאותו ילד מבקש לעשות פיפי, שיעזור לו להתפנות. בצורה הזו למעשה אתם מעבירים לילד את התחושה שיש לו ביטחון ומענה לצורך שלו בגן, ואותו איש צוות גם ידע לצפות מהילד איזשהו מבט או בקשה והוא לא יופתע ממנה. חשוב מאוד שגם הגישה הכללית תהיה זהה לשלכם, מתן מענה, ביטחון, לא התניה בכל מיני פרסים והפתעות, אלא חשוב שגם בגן הגישה תהיה עניינית ככל הניתן. שיהיה בהצלחה לכולם, ונתראה בסרטונים הבאים.